אנחנו בעזרת השם יתברך, קצת נעבור על השיר ואמרתם כל החי, שכתב אותו בעל הבן איש חי, רבי יוסף חיים, בשנת תף רש כף תת, תרחת. כן, הוא היה אז בן 34. הם באו ממגדד לארץ ישראל, הגיע לציון של רבי שמעון, שם הוא שר את השיר הזה, כנראה חיבר אותו בדרך. אנחנו ננסה ללמוד כמה קטעים, את כולו ללמוד בשעה אחת אי אפשר, אבל ללמוד חלקים ממנו. רק להתחיל קודם כל דבר אחד, מה המעלה של רבי שמעון. יש הרבה מקומות, אבל אחד המקומות שכתוב שרמוז שמו של רבי שמעון בתורה זה הפסוק, כי לא תשכח מפי זרעו. מה הפירוש של לא תשכח מפי זרעו? זה, הגמרא אומרת, מכאן אנחנו למדים שהתורה תישאר בעם ישראל, מה שאנחנו מכירים מדברי הנביא, ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, רוחי אשר עליך ודבריי אשר שנתי מפיך, לא ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, אמר השם, אתה ואדונם. ובאמת, מי שמתבונן זה פלא פלאים. כן, המציאות הזאת שבאמת התורה לא נשכחה מאיתנו. 1800 שנה, מזמן חורבן בית שני ועד היום, זה הדבר הכי לא מובן בעולם. הרי הגזרות שגזרו עלינו, הן פשוט לא נתפסות כדי להבין כמה זה קשה. זה ברוסיה, זה, אנחנו יודעים, היה בדור האחרון, בזמן הקומוניסטים. לא ברית מילה, לא שבת, לא כשר, לא מקווה, לא בית כנסת, לא בית ספר, לא תלמוד תורה, לא כלום. ומי שמלמד תורה, סיביר. סיביר זה גזרת מוות, ארץ גזרה. לכאורה, היה לולא התורה לשכח לגמרי ברוסיה. ברוך השם, זה חוזרת לאחסניה שלה. ארצות הברית, זה היה יותר גרוע. כי בארצות הברית, מי שלא עבד בשבת, לא יכול להתקיים. ובארצות הברית, רוב מניין ובניין של עם ישראל היה. וגם שם, באופן פלא. עם ישראל צריך להתקיים עם תורה ומצוות במחירים לא פשוטים. אבל בתימן, באפגניסטן, בגזרות, איפה לא היה גזרות שמד? איפה לא היה גזרות, רק בדורות האחרונים אנחנו מכירים, אינקוויזיציה, מאות שנים. בזמן אנטיוכוס, בזמן הנוצרים, עוד יותר בזמן הרומאים, שם ירחם. הגזרות היו גזרות מטורפות. כן? יוונים, כולם. ובטבע הדברים, היינו אמורים להישכח, במיוחד בדור של רשב"י. כי בדור של רשב"י, כמה יהודים נשארו? לא הרבה. ומי שנשאר, היה מרוסק. פשוט מרוסק. אז יהודים היו יכולים בקלילות לעבור לנצרות, או לעבור לעבודה זרה, להמיר את דתם, ועובר לחיים שקטים ושלווים, כן? ומי שיחזיק את התורה בעם ישראל, זה רבי שמעון וחבריו. אנחנו פשוט לא מבינים את גודל המשימה שהם לקחו על עצמם. רבי עקיבא וכל החמש תלמידיו. זה לא נתפס. כשאתה מסתכל על זה היום, זה פשוט ניסי ניסים. פשוט ניסי ניסים. כי אתה רואה, יש מקומות, יש קהילות בעולם שנעבדו, אינם. קהילות יהודיות, נעבדו לגמרי, לתהום הנשייה. מקומות שלא היה בהם תלמיד חכם, דיינו. מי שלמד את תורת תלמידי רבי עקיבא, ולימד אותה, בכל מקום שהיה אחד כזה, קהילה נשארה. לא היה אחד כזה, קהילה נמחקה, התעדתה. וזאת המעלה הכי מופלאה של רבי שמעון בר יוחאי, כי לא תשכח מפי זרעו. זה הפלא הגדול. יש הרבה מעלות לרבי שמעון, אבל זה הפלא הכי פלא. אם תפתחו את השיר ואמרתם כל החי, יש לכם אותו ביד. אז מי שיש לו יש, מי שלא בטח זוכר בעל פה. יש פה כמה דברים שאני רוצה רק להעיר את תשומת הלב עליהם, כן? יש זכר הצדיק לברכה, דין ריחה ובר ריחה.
זכה ורבים זיכה אדון בר יוחאי, נכון? למה, מה, מה הפירוש קודם כל? דין ריחה ובר ריחה. מה הפירוש המשפט הזה? אז הפשט זה ריחה, זה מלך. בר ריחה, זה בן מלך. מאיפה הביטוי הזה לקוח? בגמרא כתוב, טוב, קודם כל כתוב, קרוא לפניו אברך, זה אב למלך, אב למלכות, רע שמסביר, ריחה זה מלכות. אבל כתוב אצל הורדוס, כשהוא בנה את הבית, בית הורדוס, מה שנקרא, בסוף ימי הבית השני, כתוב שהרומאים שלחו לו, אתה לא, לא ריחה אתה ולא בר ריחה אתה. אתה לא מלך ואתה לא בן מלך. אז מה אתה בנה בית המקדש? מה כלול בדבריהם? הכלל ההלכתי אומר שכדי לבנות בית מקדש צריך להיות מלך, נכון? שלוש מדינות הציבו ישראל, לבנות מלך להחריד צורך של המלך ולבנות בית המכירה. מלך יכול להקים מקדש, לא מלך לא יכול להקים מקדש. ואנחנו בפועל רואים גם כן ששלמה הקים את הבית, את המקדש, סנן מלכות, בית שני סדר יבש, מלכות עולמית, כן? ומי שהחריב זה גם מלך. אספסיאנוס וטיטוס, שזה מלכות עולם, ונבוכדנצר, שזה גם מלך עולמי. מקדש קשור, מקדש מלך, מקדש קשור למלכות. תפקידו של רבי שמעון זה להקים את בית המקדש. לכן הוא דין ריחה ובר ריחה, הוא מלך ובן מלך. כנגד הורדוס שהוא לא מלך, ולכן הבית שלו לא החזיק מעמד, ומיד אחרי שהוא לבנה הוא נחרב, כן? כי בניין הורדוס לא החזיק מעמד. אחרי שהורדוס בנה אותו, כמה שנים הוא נחרב, זה היה חורבן לבית השני. זאת אומרת, לא היה לו קיום. ושאמרו לו, אתה לא מלך ולא בן מלך, אין לך שום יכולת להקים מקדש, מקדש מלך. אבל רשב"י כן. ולכן, הוא, כל השיר של בר יוחאי, זה שיר שאומר שרבי שמעון הוא כהן גדול. הצשיטים, קודש קודשים, חושן, ציץ, נכון? כל השיר של בר יוחאי אומר שרבי שמעון זה כמו בית מקדש. מה מקדש? כבר אין מקדש. אין מקדש בפועל, יש בחינת מקדש. ומי זה בחינת כהן גדול, שהוא יכול לפתור את העולם? רבי שמעון. זאת אומרת, רבי שמעון, בשיר של בר יוחאי אתה לומד שהוא כמו כהן גדול וכמו בית מקדש. בשיר הזה אתה לומד שהוא כמו מלך. אגב, שניהם נמשכים בשמן המשחה. מלך וכהן גדול, נכון? בשיר בר יוחאי אתה לומד שהוא כהן גדול. פה אתה לומד שהוא מלך. מה כוונה המלך? הוא גוזר בשמיים מקיימים. הוא גוזר ומלך רומא מקיים. יש את הסיפור הזה במסכת מעילה. אתם מכירים אותו, על ראובן הצטורבלי. יש סיפור בגמרא, הגמרא מספרת מעשה, שפעם אחת גזרו הרומאים לא ישמור שבת, לא תורת המשפחה, ולא ברית מילה, שלחו את ראובן הצטורבלי ללבש קומי, הסתפר קומי, הלך ישב ביניהם, דיבר איתם, אמר להם מי שיש לו אויב, יעשיר או יעני? אבל יעני. אמר להם, עדיף שישמרו שבת, ככה הם, כל מה שהם חוסכים כל השישה ימים, מבזבזים לשבת. אמרו לו, אתה צודק, הגיוני. ואז ביטלו את הגזרה על השבת. אמרו, מה אתם רוצים שיהיה הרבה או מעט? אמרו, שיהיה מעט, אמרו, אתם גוזרים עליהם נידה, הם יהיו הרבה. כן, אם לא ישמרו נידה, יהיו הרבה. אמרו, זה הגיון, אתה אומר. ביטלו את הגזרה על הנידה, וככה גם ביטלו את הגזרה על מה? ברית מילה כדי ש... לא יכולים. כשהתברר להם שיהודי, אז הם החזירו את הגזרות. שלחו את רבי שמעון. גם מספרת שבדרך הוא פוגש את השד בן פריון, והוא אומר לו, אני אעזור לך, יבוא לך מכל מקום. בקיצור, הוא בא והוא מבטל גזרת המלך. כי מדרגתו של רבי שמעון היא למעלה מגזרת מהמלך. הוא יכול לבטל. כשבא ראובן הצטורבלי וביטל את הגזרות, והתברר שהוא יהודי, אז הם מחזירים את הגזרות. אבל כשרבי שמעון הולך מרומא, הם לא מחזירים את הגזרות. למה? יגזור עליהם וימותו.
הוא מלך. יש לו בחינת מלכות. דין רכה, הוא בר רכה. לכן הוא נמשך תש רכה. גם נמשך בחינה, הוא לא מלך ממש, גם נמשך בחינת מלך, וגם נמשך בחינת כהן גדול. עד כאן בסדר? כן? מכיוון שהוא בחינת מלך, כן? אז מלך הוא לא איש פרטי. אז התורה שלו היא תורה פרטית. לכן כשהוא יוצא מהמערה, הוא מתקן את טבריה. מה יש לך בטבריה? זאת אומרת, מה? בטבריה זה מקום שכתוב שסנהדרין עתידה לצמוח משם. הוא מתאר את טבריה, יש לו תיקון כללי, הוא לא מתקן תיקון פרטי. לכן התורה שלו היא תורה כללית. היא לא התורה הפרטית, היא תורה כללית. זה הערה לגבי הדין רכה ובריכה. יש עוד כמה דברים, הרבי שמעון, כתבתי לי. יש פסוק אומר, ידע כל הנסתרות, דבריו עושים פירות, נכון? המילה דבריו עושים פירות, כתוב על זה ככה בזוהר, בתיקוני זוהר. כשרבי שמעון יושב בתלמידה ולומדים את הזוהר, כתוב, הדעה אחיה אליהו, כנחית מאלה בכמה חלין נשמתין, וכמה מלאכיה, מלאכיה סוכנה, סביבו. ושכינתה אילהה עטרה על כולהו, כתר בראש כל צדיק. הם מגיעים למטיבתא של רשב"י. בהו זימנה, קלה איתער, באילנה דלאלה, בניגונה. קול התעורר באילן העליון בניגון, וכמה אופין דנשמתין שרן תמן בנפוי, כמה אופות, הכוונה של נשמות, נמצאים באילן. מה זה האילן העליון? אז כתוב בדניאל, יש פסוק אומר, על נבוכדנצר, שהוא חולם חלום, ואחר כך דניאל אומר לו, אתה זה החלום, הוא חולם על אילן, רבה אילנה, הוא תקף ורומה עם תל שמיה, הוא רואה אילן ענק, שהגובה שלו עד לשמיים, וחזבתה לסוף כל הרע, הנוף שלו לכל, מקצה הארץ עד קצה הארץ, אפיה שפיר, הענפים חזקים, ענבי סגי, פירות הרבה, מזון לכול הבא, תחתו היא, מתחתיו, תתללו חיבת ברא, ישבו בצל כל החיות של החיות בר, בענפוי דורון ציפורי שמיה, ציפורים בענפים, ומיני יצזן כל ביסרה. זאת אומרת, זה אילן כזה שכל האנושות, כל לא האנושות, כל בעלי החיים, חיים ממנו. ואז אומרים לו אחר כך לנבוכדנצר, אתה האילן, אתה המלך העולם. אז פה, אחרי... אומר אליהו הנביא לרבי שמעון, רבי רבי, אנט הוא אילנה דרבה, ותקיף באורייתא, אתה הוא האילן עכשיו. פעם זה היה נבוכדנצר, עכשיו אתה האילן. כן? וכמה בני נשה לטאטה את פרנסון מהחיבור הדילך. כמו האילן ההוא, שהוא ממנו כל העולם מתפרנס, מהעצל של נבוכדנצר, כל העולם חי ממנו, מכיוון שהוא רשע, אז כל העולם חי ממציאות של חורבן, זה נבוכדנצר. פה עכשיו הוא אומר לו, אתה אילן, אבל מתי אתה רבי שמעון בגדר אילן? אתה בגדר אילן, בדרה בתראה בסוף יומיה, כן? מהחיבור שלך, מהזוהר שלך, התפרנסון מהי חיבורה, דילך כולם. כמה בלינה של תת התפל. זאת אומרת, כמו שמהאילן הזה, העופות, בעלי החיים, בני אדם, כולם מתפרנסים מהאילן הגדול, כך הזוהר עתיד להיות אילן גדול, שאילנו מתפרנסים כולם. אנחנו יכולים בחוש לראות את זה. בחוש שאתם יכולים לראות היום, כמה אנשים באים וחיים, מתחיים מרבי שמעון. כן? שתמיד שואלים, מה אנשים באים לרבי שמעון? כתוב בזוהר, אומר לו, אליהו הנביא לרבי שמעון, אתה כמו אילן שממנו כולם חיים.
אז איך אנשים לא יבואו? מי שלא בא, אז לכל הפחות בנפש שלו הוא רוצה להגיע. זה המציאות, לכן זה... ונמצא פה הרב אנגל, יכול לספר לכם, שהיום יש, אומרים, 600, 500, 700 אלף, לא יודע כמה יש כל שנה, רק אני יודע שהמשטרה אומרת, אין יותר אוטובוסים במדינה, לצורך בשימון, אבל תשאלו את הרב אנגל כמה היה לפני 30 שנה, כמה היה? לא היה מניין בשחרית בשבת ברש לפני 40 שנה. אנחנו לא מאמינים לך, הרב אנגל. שבת רגילה. עשרה מניין בבוקר בשבת ברש בשמח. וכמה היו... 40 שנה. וכמה היה בל"ג בעומר לפני 40 שנה? כמה אלפים. אתם מבינים? והיום, למה זה? כי אנשים, זה מה שאומר לו אליהו הנביא. אתה מביא חיות לכולם. האמת היא שאני חייב לומר לכם, שאפשר, אני מרגיש את זה. זאת אומרת, אני מגיע בל"ג בעומר למירון, אתה מרגיש חיות. אתה מרגיש שאתה... מחברים לך אינפוזיה של חיות. אתה רואה לפעמים אנשים שמרוקדים, שמחים, איזה חיות פלאית יש שם. וזה באמת, עכשיו, מה יקרה מהחיות הזאת של רבי שמעון? איזה חיות הזאת? מה זה עושה החיות הזאת? אז הוא אומר, הוא בגיני, בזכותו, התקיים בנו, קראתם דרור בארץ לכל יושביה, כן? ויובל יתהיה לכם ושבתם איש אל אחוזתו, ואיש למשפחתו תשוב. זאת אומרת, מה יקרה? א', קראתם דרור בארץ לכל יושביה, ונצא משעבוד מלכויות, שניים, נשוב לארץ ישראל, ושבתם איש אל אחוזתו, ואיש למשפחתו תשובו. זה קורה לנו, וזה קורה בכל העולם. כן? היום העולם משתחרר משעבוד מלכויות, מה שהיה פעם, משטרים טוטליטריים, השתחררו. כן? ממה זה מגיע? ממה העולם, מה גורם בעולם משתחרר? מהעובדה שהעולם יונק מאילנה דחיה. ומי זה אילנה דחיה? אנטו, רבי, רבי, אנטו אילנה דרבה, ותקיף באורייתא. אתה, רבי שמעון, אתה האילן. אתה האילן שממנו בסוף יומיה, בדר הבטרה, כולם יחיו ממנו. התפרנסו ממנו, יחיו ממנו. ומתוך החיות הזאת, התקיים בהם, מוקראתם דרור בארץ, יכול לשביה. אתה קורא את הדברים האלה, אתה פשוט... לא יודע כמה לרקוד מרוב שמחה, אתה מתחיל להבין את אורח חיים הקדוש, שמגיע למירון, והוא לא יכול ללכת ברגל, הוא זוכל על ארבע. הוא אומר, אם אנחנו הולכים כעת לעניין הקדוש, שממנו כל העולם יחיה בסוף יומיה, איך אני יכול בכלל לעמוד על ארבע, לעמוד על שתיים פה? איך אני מסוגל? זה הביטוי, דבריו עושים פירות. די, ידע כל הנסתרות, דבריו עושים פירות. למה פירות? כי הוא אילנה דרבה ותקיף באורייתא. יש פה עוד נקודה שאמרנו, עוד ביטוי מזה, שכתוב, כל ימיו אשר חיה, אות הקשת לא נהיה, כי הוא אות עולם היה, אדון בר יוחאי. מה הפירוש? יש סיפור בגמרא, במסכת כתובות, על כך שהגמרא מסבירה כמה צריכים להיזהר ממחלות מדבקות, כן? והגמרא מספרת שרבי יהושע בן לוי היה מתחבק עם האנשים שיש להם מחלות מדבקות, והיה לומד תורה. רבי יהושע בן לוי הגיע לעולם האמת, מכריז אליהו קמה, פנו מקום לבר לוואי, פנו מקום לבר לוואי, תפנו מקום לרבי יהושע בן לוי, בן לוי. אז על אשכחי לרבי שמעון בר יוחאי. דאבי יתיב, אטלת השר תחת פיזה, יושב ה-13 קריות של פז, כן? אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אתה הוא בר לוואי? אמר לו, כן, אני. אמר לו, הן,
שאל אותו רב שמעון, נראתה הקשת בימיך? אמר לו, אין, כן. אמר לו, אם כן, אי אתה בר לוי. אתה לא בן לוי. אתה לא רב שמעון בן לוי. ולא אי. זאת אומרת, הגמרא באמת לא ככה היה, זה לא עבה ימידה. באמת לא נראתה הקשת בימיו של רבי יהושע בן לוי, אלא סבר לא אחזיק טיבותא לנפשי, לא אחזיק טובה לעצמי. זאת אומרת, מה פירוש? אז מה, הוא משקר? השאלה היא למה לא נראתה הקשת? אתה יכול להגיד, לא נראתה הקשת בגלל פלוני או בגלל אלמוני ושל מוני. אומר רבי יהושע בן לוי, היא לא נראתה, אבל לא בגללי. בגלל תנאים אחרים. כן, לא אחזיק טובה לנפשי, נראתה, אבל לא, לא בגללי. לא בימי רבי יהושע בן לוי לא נראתה הקשת, אלא בימי תנאים והמוראים אחרים. מה הפירוש? כן? מה הסיפור הזה? זאת אומרת, קשת נראית מתי? כשיש חלילה גזר דין מוות על העולם. נכון? מבול. והקדוש ברוך הוא נאלץ להזכיר את הקשת שהוא נשבע לא להחריב את העולם. אבל מצד העולם, מצד עצמו, היה חלילה ראוי לזה, נכון? אם יש צדיק כמו רבי שמעון בר יוחאי, כל כך הרבה זכות וחיות הוא מביא לעולם, שהעולם לא נידון אף פעם בקשת. כל כך הרבה, זאת אומרת, הוא מכריע את הקף של העולם לקף זכות. יכול להיות שיש רומאים רשאים ויש כל מיני קיסר וכל מיני רומא וכל מיני, אבל הם בטלים. כיוון שהמשקל שלו כל כך חזק, שהוא יכול לבטל את כל המציאות שלהם. למה? כי הוא אילנה דחיה. עץ החיים. כן? זה המדרגה שלו. זה פלא גדול הדבר הזה. להבין את השוב, את הכוח, העוצמה של רבי שמעון בר יוחאי. עוד נקודה. כתוב, לכל ישראל העיר בסוד תורה בעיר, כאור החמה מזהיר, אדונו בר יוחאי, נכון? אז למה אתה אומר את הביטוי הזה? כתוב שבשונה ממשה רבנו, רשב"י ידע שפניו מאירות, כן? אני אקרא לכם את לשון הזוהר. אמר רבי שמעון, כולו בוצין חברין, דאציין בהאיזקה קדישה, כל החברים המאירים שיושבים בחבורה הקדושה, אסעדנה עלי שמע אל האינדי אלאין, אני מעיד עלי את שמע השמיים, והר הקדישה אילעד אילעה, דענך מאשתה שאני רואה עכשיו, מדלו חמה ברנש מיומה, דסליק משה זימנה תניאנה לתורה דסינה. אני רואה עכשיו מה שלא ראה משה מזמן שעלה פעם שנייה להר סיני. שאני, אנא חמינה אנפיין אירן, אני יודע שפניי מאירים, כנהור הדשים שתקיפה, כמו אור השמש, דזמין למיפק באסבטה לאלמה, שאור השמש הזה הוא מיועד להביא רפואה לעולם. דכתיב, וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. זה פסוק בספר מלאכי, שמדבר על אחרית הימים. אבל רבי שמעון יש לו בחינה של אחרית הימים. אז עצם הנוכחות של רבי שמעון, זה כזה אור שמאיר, כמו שמש, שמרפאת. וזרחה לכם יראה שמי שמש, זה כמה פעמים כנפיה. ועוד הוא אומר, דענה ידענה דענה פיין אירין, ומשה לא ידע, ולא הסתכל, עד הוא דכתיב, ומשה לא ידע כי קראנו אור פניו. אז כותב רבי יוסף חיים בספר אילולה דרשב"י, הוא אומר, לכאורה זה כאילו אתה אומר שהוא היה יותר ממשה רבנו, הדבר הזה מופלא. אז הוא אומר, מי שמסתכל במה שכותב רבי חיים ויטל, רואה שזה לא כך. זאת אומרת, נשמת רשב"י היא נשמת משה. אלא שבדור של יציאת מצרים, עוד העולם לא היה כל כך מתוקן. ולכן משה לא ידע כי קראנו אור פניו. בדור של רשב"י, למרות שזה דור של חורבן וכל מה שאנחנו מכירים, אבל התיקון של המציאות הוא כזה גדול
ולכן רשב"י יודע שאור פניו, שפניו מאירות. כן? זאת אומרת, משה הוא פני חמה, מאיר לכולם, מרפא את כולם. באמת כתוב שבדור של משה רבנו, כל אלה שיצאו נחים ממצרים, פצועים אחרי כל העבודה הקשה, התרפאו מאור פניו של משה, שזה פנים מאירות, כן? אבל פה, בדור של רבי שמעון, זה כבר הרבה יותר חזק. שהם, הוא גם יודע, כן? פעם שמעתי מהרב צבי יהודה זכרונו לברכה, אומר, כתוב, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם, אומר, כשאדם יודע, מודע לברכה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זה חיבה יתרה, זה לא סתם חיבה, זה חיבה יתרה. וזו המדרגה של, של הרבי שמעון. אחרי כתוב על הרבי שמעון, כמה חיגרין וכמה סומין יהיו בהם. וכדין קודש בריך הוא יניר לא נהו שימשה להתעשאה בה, כדכתיב ומרפא בכנפיה. וזה הפסוק שאומר, אז יבקע כשחר אורך, וארוחתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך כבוד השם יאספך, זה הכוח של רבי שמעון לרפא. ויש הרבה הרבה סיפורים שמסבירים מה הכוח של רבי שמעון לרפא. אנחנו נבוא כעת לבית של מם, מקום בחר משמיה, עם הנביא אחיה, זה מבני עלייה, אדוננו בר יוחאי. למה, מה יש לנו, מה יש לנו מאחיה? מה עניינו של, של, של הנביא אחיה השילוני? כולנו זוכרים אותו, כמובן, מהדור של קריאת הממלכה, של ירובעם בן נבט, נכון? הוא היה הרי חברותא שלו. אבל להבין מה יש לנו, מה הסיפור של אחיה. אז הגמרא מספרת, התורה מספרת על אחיה, שכשהוא בא לספר לרחבעם קריאת הממלכה, מה הוא עושה? הוא קורע את הבגד, נכון? ואומר לו, הקריאה הזאת היא ביטוי לקריאת מלכות בית ישראל, לשני חלקים, ליהודה וישראל, נכון? זה מה שהוא קורה. אם כן, מה תפקידו של אחיה? לאחות את הקרעים האלה. כן? זה השם שלו, אחיה. וכשרבי שמעון הולך ביום פטירתו לראות את מקומו, אז כתוב, וכהן שדרו בדילי מלעילה, שלחו לי משמיים, ואח זיין לי אתרא דצדיקאי לאלמא דאתי, הראו לי את מקום הצדיקים בעולם הבא, ולא התיישר בלי בדוחתי, לא מצא לי, לא הייתה לי נחת רוח, בר עם אחיה השילוני, וברירנה דוחתי ועתינה. אמרתי להם שאני רוצה להיות יחד עם אחיה השילוני, וזה מה שכתוב פה, מקום בחר בשמיה, עם הנביא אחיה. אז למה אמרת אחיה? אז כתוב, תלו רבנן, שבעה קיפלו את כל העולם כולו. כן? מה? מתושלח ראה את אדם. שם, מה? כן, בשנותיהם. זאת אומרת, כל אחד חי חיים ארוכים. אז אדם חי 930 שנה, נכון? הוא ראה את מתושלח. מתושלח ראה את שם, כן? יעקב ראה את שם. אמרם ראה את יעקב. אחיה השלוני ראה את אמרם. ואליהו ראה את אחיה השלוני ועדיין קיים. כן? מה, כאילו, מה השם, מה הרעיון הזה? להסביר כמה השם חי האורך ימים? או כדי להסביר שיש פה למעשה חוט השדרה של העולם. כן? זה חוט השדרה של העולם. קריאת המלכות של של אחיה, היא באה לומר שזה משהו במהות ובשורש. כן? אז אומר הרבי יוסף חיים בספר בן יהודה, כי אחיה השילוני צריך לבוא בגלגול כדי לתקן את מה שקלקל בחתימה על ירובעם בן נבט, ולכן הוא בא בגלגול דרך רשב"י. כן? לכן סבל רשב"י במהרה 13 שנים, והשם אחיה רומז לשם יוחאי. כן? ולכן רבי שמעון לקח מקום
בגלן התחתון יחד עם הנביא אחיה, כי הוא למעשה התיקון שלו. טוב, אז למדנו עוד משהו להבין את המשמעות של הרבי שמעון בר יוחאי. בסדר? עוד. סיני, סיני לא נקרא. הארי שבחבורה, נכון? ממנו יוצא תורה, אדון בר יוחאי. מה זה סיני, סיני? שוב, זה ביטוי בזוהר, שכתוב שבא נשמת משה ללמוד עם, עם רשב"י, כתוב מיד קם אליהו, וכל מרא מטיבתא, ובריחו לה, ואמרו, סיני, סיני, אחא איתחזיה למשמע מלין דילך ולשתוק. כך ראו לשמוע את הדברים שלך ולשתוק. אבל ברשות קודש בריחו ושכינתה הבא למד אל המילה לגבך, ליקרא דילך. וככה קוראים לו לרבי שמעון. ועוד גם כתוב על רש"י, זה נאמר על משה. ועל משה, ועל רשב"י, רבי שמעון כתוב, קמו כולו בריחו לה ואמרו פומא דשכינתה, סיני סיני. זכאין עודנין דשמעין מילין אילן מפומח, כן? אז באמת מי סיני, משה או רשב"י? שניהם. זה מה שאומר רבי חיים ויטל, שהוא למעשה נשמת רבי שמעון, שמתפשט בכל דרה ודרה, היא בנשמת רבי שמעון. לכן הוא זה שגורם שלא תשכח מפי זרו. ברור? למה ארי שבחבורה? אז יש כתוב בגמרא בשבת, שפעם היה רבי ורבי עזר ברב שמעון, למדו תורה אצל רבי שמעון גמליאל. ורבי שמעון גמליאל ביקש שיושיבו בנו על קרקע ולא על ספסל. שואל אותו, למה אתה, למה הוא יושב על הקרקע? אמר לו, בני, אל ירא, שהוא ארי בן ארי, זאת אומרת, רבי עזר ברבי שמעון, הוא ארי בן אורי, ואתה ארי בן שואל. כך הוא קורא על עצמו חלילה, כן? רשב"ג. ועוד, זה לא סתם ארי, אלא זה נאמר, אריה שאג מי לא יירא. לכן קוראים לו הארי שבחבורה. וזה גם כן מתקשר למה שאמרנו בתחילה, שמידת רבי שמעון היא מידת מלכות. יש לו מלוכה, כן? הוא נמשך בשמן המשחה, כמו דין מלכים. ולכן, מכיוון שיש לו דין מלוכה, אז לכן קוראים לו ארי, ולא סתם ארי, אלא ארי העילאה, ארי השאג מי לא יירא, השם אלוקים דיבר ממנו, מי לא... מי לא כן. מה כתוב? ממנו תוצא תורה. מה זה ממנו תוצא תורה? שוב, אם אתה אומר סיני, שני לא נקרא, אז מובן למה ממנו, ממנו תוצא תורה. מה? כן. אבל הדבר הזה שאתה אומר ממנו את התורה, זאת אומרת, גם בפועל כך קרה. היום כל התורה, כל התורה שיש לנו היום, תורה שבעל פה, זה מתלמידי רבי עקיבא. כולו עליבא דרבי עקיבא, והם אלה שלומדים את התורה, גם את הזוהר, גם את המדרשים, גם את הגמרא, גם את הכל, זה הם. כל פסיקת הלכה זה מהם. זה מה שהוא אמר להם, צאו מנעו את הארץ תורה. יש... רבי שמעון, הוא מלמד את התורה של רבי עקיבא. גם אין הרבה דברים בגמרא, לא תמצא הרבה דברים בשם רבי עקיבא. כמה דברים יש בגמרא בש"ס כולו בשם רבי עקיבא? לא הרבה. יש בו ושם. רוב הש"ס זה לא רבי עקיבא. גם לא הלל, כמה דברים יש לך מהלל בכל הש"ס? יכול לספור אותם על שתי ידיים. רוב השעס זה חמשת המילים. רוב השעס זה באמת חמשת המילים. זה לא שהילה לא לימד תורה. לימד תורה, ודאי לימד תורה. אבל הגמרא נכתבה בזמן התלמידים האלה. המשנה והגמרא. לכן, כשאתה אומר לך דבר בשם רשב"י, אז רשב"י הוא הצינור שדרכו זה מגיע לכלל ישראל. באמת כולו לימד רבי עקיבא. הכל מרבי עקיבא, הכל מן הזקן, הכל מישעיהו, הכל מירמיהו, הכל מיחזקאל. אבל הכל הוא עליבא דרבי עקיבא, הכל בא משם, במקור הזה.
בסדר? למה רבי שמעון יותר מפורסם? כי רבי שמעון זה מה שמביא לך. כשאתה מקבל... מי שמעביר יותר מפורסם? מי שמעביר, כן. הוא זה שתפקידו ללמד את התורה על עם ישראל. יש צדיקים, תפקידם אחר. זה תפקידו, תפקידו להיות האילן שמצל מגן על כולם. אילן הרבה, זה משלנו. מה? מה כמו רבי חיים ויטל, נכון? שהוא לימד את תורת הארי, כל התורה שאנחנו מכירים, זה מרבי חיים ויטל. כמו, נכון, אומרת אתה, נכון? כן. עוד הרבה. רבי עקיבא, אבל כל התורה של רבי עקיבא עוברת דרכו, למשל כל המציאות שרבי עקיבא נכנס לפרדס ויוצא חי, כן? הוא מלמד את הכוח הזה, התלמידים שלו. לכן רשב"י אומר, כל מי שלא עלו ונפקו, כל מי שלא נכנס בשלום, יצא בשלום, לא יישב בעידרה. כי למעשה, אחרי שרבי עקיבא למד את הנוסחה, את הדרך, את הכללים, קצת נכנסים בשלום ויוצאים בשלום, הוא לימד את תלמידה, והם לימדו את זה הלאה. דהיינו, היכולת גם להיות בעולם מאוד עליון, וגם להיות מחובר למציאות. זה כמו שקורה נניח לרשב"י. בהתחלה הוא מתחבר לעולם עליון, אבל לא מתחבר למציאות, וכל מה שהוא רואה הוא שורף, נכון? להחריב עולמי, יצאתם, יצא עבד כל, נבהלו. אמרו, יש לנו בגמרא ביטוי, משפט רשעי ישראל, כן? 12 חודש. נכנס 12 חודש למערה. על רבי שמעון לא אומר משפט כזה? משפט רשעי ישראל בגיהנום 12 חודש. נכנסו ורבי אלעזר לתוך המערה. להחריב עולמי יצאתם? איך יכול להיות? מה אתה אומר? אם התורה של רבי שמעון היא לא תורה של אלו ונפקו, דיינו שהיא גם בעולמות העליונים, וגם בעולמות האלה, אז היא לא, אז היא לא תיקון עולם, היא חורבן עולם. זה לא מה שהשם רוצה. השם לא רוצה את התורה הזאת. זה תורה גדולה, תורה עצומה, יכול לשרוף את העולם, אבל זה לא מה שהשם רוצה. הוא לא רוצה את התורה, הוא רוצה תורה שלו. עשה... רוצה עולם חי, לא עולם חי. לא עולם שרוף. ולכן הוא חוזר למערה כדי ללמוד איך לא רק עלו, אלא גם נפקו. לא רק איך אתה מתעלה, אלא גם איך אתה מחבר את כל הגדולה הזאת אל המציאות. לכן כשרבי שמעון יוצא מהמערה, מה הוא עושה? הוא מתעסק בשפיר ושליה. הולך לטהר את השוק של טבריה כמו יעקב אבינו. כמו שיעקב אבינו תיקן את שכם. שכם, שכם. כתוב שהגמרא אומרת, מטבע תיקן להם. לשכם, לשכם. מה צריך לתקן מטבע? מה, מה? מסחר, ביזנס. זה מה שיעקב עושה. זאת אומרת, יעקב, כשהוא זוכה להילחם עם המלאך, ראיתי אלוקים פנים לפנים ותלץ לנפשי, אחרי שהוא זוכה להגיע למדרגות, לנצח את שרו של עשיו, להיות כאילו במדרגה גדולה, אחרי זה מה הוא, כן? מה הוא אומר? הוא הולך מתקן מטבע. כך כתוב על יעקב, הגמרא שם מפרסם מספרת את זה. זאת אומרת, הוא למעשה מחבר את כל הגודל אל המציאות היומיומית. אותו דבר רבי שמעון אומר, אני גם אעשה כמו יעקב, ואני מיד אחרי שנצלתי מהגזרה וכל התורה הגדולה, אני אלך מתקן את השוק של טבריה, כדי שכהנים יוכלו ללכת שם. אז לא הלכו בשוק, מה קרה? אלוהים בית מדרש, לא? צריך לחבר את כל האור אל המציאות. זה עלו ונפקו. כן? וכל תלמידי רבי עקיבא, או כל תלמידי רשב"י, הם ככה. אומר להם רשב"י, מי שלא ככה, שלא ייכנס. מי שלא מסוגל להיות בשני המקומות האלה, זה לא התורה של התיקון. אם זה לא התורה של התיקון, אני לא רוצה אותה פה. זה המדרגה של רבי שמעון. זה מדרגה של תורה שהיא בסופו של דבר מרוממת את כל המציאות. יהי רצון שנזכה כולנו בל"ג בעומר, ולא רק,
אבל בעיקר, לפני ואחרי, להידבק בגודל של האדם הענק הזה, הגדול בענקים, עם כל המדרגות, גם העליונות וגם המחוברות, סולם וצוואר שעבר ארצה וראשון מגיע השמיים, אמן ואמן.